אין דבר היום יותר חשוב מאשר להפגין, להביא את החטופים מיד, מיד להביא אותם. אי אפשר לישון בלילה. שניהם חטופים בעזה, מהשבת ארורה, וצריך לעשות הכל בשביל להחזיר אותם. אנחנו מאמינים שחייבים לעשות הרבה יותר כדי שהם יחזרו הביתה, וזה צריך להיות מאוד מאוד אסרטיבי וחד כיווני. וצריך להבין שיש מחירים בדרך. כל בר דעת מבין שצריך לעצור את האש ולהחליף שבועים. קוראים לי נדב, אני אח של עמרי מירן, שנחטף מנחל עוז בשביעי לעשירי, ביום שבת השחורה. זה קודם כל אני רוצה להודות לכולכם, כי בעצם הנוכחות שלכם פה זה הכוח שלנו, המשפחות, להמשיך ובעצם להיאבק על היקרים לנו. בלעדיכם הכוח שלנו לא יישמע. אנחנו צריכים אתכם איתנו עד שכולם, כולם כולל כולם, יחזרו לארץ, יחזרו אל המשפחות שלהם, יחזרו למדינת ישראל. Bring them home! Bring them home now! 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 Bring them home now!